מזמור למד ג' רננו צדיקים באדוני, לישרים נווה תהילה. הודו לאדוני בכינור, בנבל עשור זמרו לו. שירו לו שיר חדש, היטיבו נגן בתרועה. כי ישר דבר אדוני, וכל מעשהו באמונה. אוהב צדקה ומשפט, חסד אדוני מלאה הארץ. בדבר אדוני שמיים נעשו, וברוח פיו כל צבעם. כונס כנד מי הים, נותן באוצרות תהומות. יראו מאדוני כל הארץ, ממנו יגורו כל יושבי תבל. כי הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. אדוני הפיר עצת גויים, הני מחשבות עמים. עצת אדוני לעולם תעמוד, מחשבות ליבו לדור ודור. אשרי הגוי אשר אדוני אלוהיו, העם בחר לנחלה לו. משמיים הביט אדוני, ראה את כל בני האדם. ממכון שבטו השגיח אל כל יושבי הארץ. היוצר יחד ליבם, המבין אל כל מעשיהם. אין המלך נושע ברוב חיל, גיבור לא ינצל ברוב כוח. שקר הסוס לתשועה, וברוב חילו לא ימלט. הנה אין אדוני אל יראיו, למייחלים לחסדו, להציל ממוות נפשם ולחיותם ברעב. נפשנו חיכתה לאדוני, עזרנו ומגיננו הוא, כי בו ישמח ליבנו, כי בשם קודשו בטחנו. יהי חסדך אדוני עלינו, כאשר ייחלנו לך.